עכשיו אנחנו אל דוח משרד הבריאות שנחשף הבוקר בעיתון ישראל היום, איך קופות החולים חוסכות על גבינו. על פי הדוח הזה, מטופלים לא נשלחים לבדיקות מטעמי תקציב. מי שפרסם זאת לראשונה הוא כתב הבריאות והפרשן הבכיר של ישראל היום, רן רזניק, שלום לך. שלום, לילה טוב. אני חייב לספר לך שאני מחכה לבדיקה למעלה משמונה חודשים, יש סבירות כבר שאני אבריא עד שאני אקבל אותה. האם אני לא מקבל אותה מטעמי תקציב? תראה, זה תמיד מטעמי תקציב, אבל בעצם זאת אפילו הרבה הרבה יותר מסובך, ונדמה לי שרבים מהצופים, למשל עכשיו, כן. חווים את זה גם על הבשרם. תראה, קופות החולים מתוקצבות לבדיקות האלה, אלה בדיקות שנמצאות בסל, מתוקצבות במאות מיליוני שקלים לבדיקות האלה, אבל זכותן לעשות בקרה, גם תקציבית אבל, וגם רפואית, אלא שמתברר על פי הדוח הזה, במקרה גם... בעקבות מקרה ספציפי קשה במיוחד של כן. קופת חולים מכבי, כן. שהרבה פעמים הם מסרבות לאשר בדיקות, למרות שחובה היה לבצע את הבדיקות, למרות שהבדיקות האלה תחופות, למרות שהבדיקות האלה יכולות לציל. למרות שהן מקבלות תקציב, מדובר בבדיקות שהן בסל ומתוקצבות על ידי המדינה, על ידי ועל ידך במסגר, מהמיסים שלנו. מה המניע לכך? כי הן רוצות לשפר את, את המצב התקציבי שלהם, להגדיל את ההכנסות שלהם. למשל, אם הן מתוקצבות, זה נשמע ציני, כן. אם הן מתוקצבות לפי טיפולים ותרופות, לפי כך וכך חולים, והם יקבלו את זה פחות חולים, ישלר להם יותר כסף. אין דרך נעימה להסביר את זה. זאת אומרת, אבל זה המצב. עלות מול תועלת, זה מה שאתה אומר בעצם. זה משקולת של עלות מול תועלת. אם יש לי יכולת לטפל באלף חולים, בחודש בתקציב X, או ב-2,000 חולים בחודש בתקציב X כפול 2, אז ברור שאני אבחר במסלול השני הרווחי יותר. או אחר, אם נותנים לי X, תקציב X ל-1,000 חולים, ואני אטפל רק ב-800, אז יישאר לי עודף. כן. וזה אולי גם הסבר לעניין הזה. אבל אנשים, הציבור, אנחנו, משלמים בחיים שלנו, משלמים בבריאות שלנו. איפה הפיקוח? איפה האכיפה? אז המקרה הזה שחשפתי, זה מקרה שמשרד הבריאות חקר, פעם ראשונה בתולדות המשרד, אם תרצה, פעם ראשונה ב-70 שנות המשרד, כן. הוא חקר לעומק מקרה כזה שבו קופה סרבה, בדק למה היא סרבה, קבע שאסור לה היה לסרב לבדיקה. אני חייב להגיד שזה תמיד פוגע בחלשים יותר, כן. בעניים יותר, אם תרצה גם בפריפריה מול מרכז, מדובר בחולה ענייה, היא לא יכולה לממן את הבדיקה באופן פרטי, אין לה את הקשרים להילחם בקופה, ורבים מהציבורים כאלה חלשים, ובכלל כשאנחנו חולים אנחנו חלשים. אתה שואל מי ישמור עלינו? בדיוק, מי יטפל בזה? מי שאמור לשמור עלינו על פי חוק ולא בהתנדבות זה משרד הבריאות, והוא לא עושה את זה. הוא לא... עושה רגולציה ובקרה מול קופות החולים, כן. והחוק מחייב אותה לעשות את זה. אני מזכיר לך, עיקר הכוח בישראל לגבי הספקת שירותי בריאות, זה קופות החולים, ארבעת קופות החולים, כן, כן. ויש לנו בעיה גדולה איתם. מספק. מקווה שאולי החשיפה הזאת תקדם. אם לא, נצטרך להביא לך עוד קצת. רן רזניק, תודה רבה לך. תודה, לילה טוב. לילה טוב.